לפני שנה הייתה לי חברה, יצאנו אני והיא לאיזה בר בתל אביב לחגוג את הערב של השנה החדשה. שותים, נהנים, מבסוטים, צוחקים. פתאום בא איזה בחור גדול שאני לא מכיר, מתחיל איתה. מה זה זה? אני בכלל לא הייתי בסיטואציות כאלה, אני לא יודע מה עושים במצבים כאלה. באתי אליו עם כל הקריזמה והביטחון שלי, תקלתי עליו בעיניים, אמרתי לו, למה ככה אחי? היא חברה שלי. הוא קיבל את ההסבר וזה הלך, השאיר אותנו לבד, אמרתי תראה מה זה, עם ישראל, לא צריך אלימות, אפשר לדבר במילים, לפתור דברים. הלכתי לשירותים, כולי מבסוט, כמה דקות אחר כך אני חוזר. הוא מתחיל איתה. אני מסתכל עליו מרחוק, נהיה עצבני, אני אומר לעצמי, מה זה זה, למה הוא מתחיל איתה? מה זאת אומרת? לא הבנתי. יש לה חבר, יש לה חבר, אני בא לשם עצבני, אני מסתכל עליו, לא הבנתי, אתה לא יהודי? מה זה זה, יש לה חבר אני אומר לך, צורה לך! צורה לך! וואלה, הוא עזב אותה. הסתכל עליי, הבין שיש פה בחור מאיים, שלא צריך להתעסק עליו, נרתע, הלך. ישבנו, המשכנו לשבת, אני והיא. פתאום הוא בא, לידי, מתחיל איתה שוב. לידי! לידי הוא מתחיל איתה עכשיו, אני לא יודע מה לעשות, אני אומר, בונה, מה זה? מה זה זה? אין לו אלוהים לבן אדם הזה. באתי אליו, אחרי עצבני שלי, הסתכלתי עליו, אמרתי לו, חבל אלך מכות, אני אבכה, נכון? חבל אלך מכות, אני אבכה, אני אפחד רצח, בבקשה, תביא אותי למצב שאני צריך לברוח מפה. הוא מסתכל עליי, אומר לי, לא רוצה, וואלה, מה תעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? הוא שואל אותי. מה אני אעשה? בום! הורדתי לו נגיחה בתוך הראש מרוב הלחץ. פאק! פאק, אני פאקינג אלים! פאק, אני פלילי, מה זה זה? אני יכול לשבת בכלא, ככה כולו שרוע על הרצפה! איזה גבר אני, גבר על החלומות באמא שלי! קיצר, אם יש לי מישהו מרשם לאופטלגין, אני אשמח, למה אני עדיין עם כאבי ראש וכאלה שחחות עוד מאז המקרה. אבל הייתי חייב שתף אתכם.